אותך ושאתה רוצה. עכשיו, רוצים אותי, פירושו למרות החסרונות שלי. אני רוצה, פירושו למרות החסרונות שבדבר שאותו אני רוצה. זה מהות כל הסיפור. יש לך חוויה של חיסרון, חסרונות. זאת הולך, יש לי חיסרון, אני לא כזה, ואני לא טוב בזה, ואני לא טוב בזה, ואני לא טוב בזה, ואני לא מוכשר בזה, ואני לא יודע מה אני רוצה מעצמי, ואני לא כזה, ואני לא כזה, יש לך ספר, ספר החסרונות, אוקיי? וזה מחרפן אותך ספר החסרונות הזה. אתה יכול למלא ספר בחסרונות? לא. אתה לא יכול לכתוב במה, אין לך חסרונות, או שאתה פשוט מכחיש אותם. אני לא מכחיש אותם. תקשיב, שיכול להיות שלושה חסרונות שהם גדולים, בסדר? תגיד, בתחום הכלכלי אין לך חיסרון. אין דברים שאתה חושב שאתה לא מוכשר בהם? יש. וזה חסר? קח את עצמך, תסע. אני חושב לך את חסרון שלי. מה, איזה חסרון? חסרון אחד בראש, שתי הרבה בלדן. וזה נחשב ארוחה כחיסרון? בוא נשאל ככה. איזה סיבות אתה יכול לתת לי למה לשנוא אותך? או למה לחשוב שאתה לא שווה? בתור בחורה? לא, בתור בן אדם. כאילו, אין סיבות. איזה דברים? אין דברים? אני אתן לך סיבות. לא החלטתי, לא מסוגל לקבל החלטות, לא אצליח מבחינה כלכלית, לא מסוגל לנהל זוגיות, לא מתקנן פה בעולם, מקטר, לא יודע מה, חסר סיבות כאילו. למה שזה הפריע למישהו? לא, מבחינת למה אתה שווה, לא, למה, לא, למה, לא, למה אתה כאילו, במה אתה לא משהו? מול, אוקיי, אז נסביר לך, מול גברים? לא, זו, ביחס לאחרים אתה נגיד יותר טוב. לא, ביחס למה שאתה חושב. מול גברים, אני מרגיש מאוד נוח עם מי שאני, ואני לא רואה בחיסרונות. אתה חושב שאתה שווה יותר. כן, אני חושב שווה. לא, לא, לא. ביחס למה שאתה חושב שאתה יכול להיות. אוקיי, בוא נעשה אחרת. בוא נעשה ממצא שדרוג. עכשיו נעשה לך את ההיפוך, תראה שלא זה לא. אני עכשיו, אלוהים, נותן לך 300 משאלות. מה אתה מבקש? תתחיל את הראשון, 300. מה אתה מבקש? לדעת להיות החלטי. להיות החלטי. להיות החלטי. לא לאכול לופים, שהראש יהיה מסודר. 3. שאני לא אפחד יותר. 4. שאני אתרגש ומבסוט מהחיים. שיהיה לי כסף. 6. שיהיה לי נשים. 7. וזהו. או שאתה יכול למלא לי 300. אתה תמצא 300. אני אמצא אז 50. 50. זה אומר שיש 50 דברים שאתה חושב שאין לך. זה אומר שיש 50 דברים שבגלל שאין לך אותם אתה לא מאושר. זה הכל. מה אתה מתחכם איתי אין לי חסרונות? הנה, מצאנו 50 דברים שאתה רוצה. אז כל אחד מביא לו חיסרון? אם הוא לא חסר לך, מה, למה אתה רוצה אותו? נכון. אני רוצה יותר טוב עם אנשים, אני רוצה שיהיה לי ביטחון יותר גבוה, אני רוצה... כל דבר שאתה רוצה, תראה, הרי בסך הכל הפכתי את זה, אמרתי, כל דבר אמרתי לך, טוב, מה אתה רוצה שתהיה לך? בעצם אמרת, אני מה חסר לך. זה אותו דבר, זה אותו דבר. אבל זה גם מודחק, כי אתה לא אומר זה חסר, אני לא רוצה את זה. זה מודחק. אני כל כך רוצה את מצליח שאני מעלים את החסרונות. אוקיי. כן, כי אתה אומר, אם אני אגיד שיש לי חסרונות, אז אני לא, אז אני יש לי עוד חסרונות. אבל בגלל שאתה לא מודה שיש לך חסרונות, אז אתה נשאר איתם. אם תגיד יש לי חסרונות, נביא לך אותם. אתה אומר, לא, אין לי חסרונות. אין לי חסרונות, אז איך נביא לך אותם? אם זה כאילו, אתה צריך להרגיש רק כדי להרגיש טוב. זה כמו להגיד, אני רוצה את הכסף כדי לקבל, גם לא תגיד, אני רוצה אותו, תקבל אותו. אתה אומר, אם אני אגיד שאני רוצה אותו, יהיה לי עוד חיסרון. אני אחווה עוד יותר שאני רוצה אותו, אבל אם אני לא אגיד שאני רוצה אותו, ואני לא חושב שאני רוצה אותו, אני גם לא אקבל אותו. מה שאני טוען זה דבר פשוט. לך יש חוויה של חסרונות. חסרונות. איך תגלה את החסרונות? פשוט לבדוק מה אתה רוצה. עכשיו אלוהים לך 20 משאלות. יש לך מה לבקש? 20 בקשות. זה 20 הדברים שאתה חושב שאין לך. זה הסיפור. זה הסיפור. אוקיי. עכשיו, כשאתה מקיים יחסי מין, עכשיו בוא נגיד תיקח מישהו שקיימת את היחסי מין, בסדר? דמיין אותה. דמיינת. אוקיי, דמיין, סתם בן אדם. מישהי, מישהי, סתם מישהי. אוקיי, דמיין. ואחרונה, לא משנה, עכשיו תקשיב, יש לה חסרונות בעיניך? כן. יפה. תקשיב טוב עכשיו, תקשיב. זה שיש לה חסרונות, עכשיו היית רוצה שלמלא לך, היית רוצה שיהיה פחות חסרונות? כן, כי אני מרגיש שכבשתי משהו יותר טוב. עכשיו תקשיב, למה? כי אתה אוהב אותו יותר, כי אתה פחות חווה חסרונות. כי אוקיי, כי זה מילת החיסרון שלך שאתה שווה יותר כי כבשת משהו יותר טוב. אוקיי, בוא נתמקד בך, בסדר, בוא נתמקד בך. מבחינתך, כשאתה כובש בחורה, פירושו סימן טבעי, יש מישהו שאוהב את החסרונות שלי. ואם מישהי ששווה
אוהבת אותי, אז מישהי שמאוד שווה אוהבת אותי, אז כנראה שבאמת, אז זה באמת משכנע את עצמך שאתה אוהב את החסרונות של עצמך. כאילו אם תמצא איזה אחת פרחה נגיד, אתה אומר, היא אוהבת אותי, אבל זה כלום. אבל אם מישהי שיש לה, ושהיא זה, ושהיא זה, ושהיא זה, והיא אוהבת אותי, וואלה, כנראה אני באמת טוב. כן. זאת אומרת, שמה הדרייב שלך? אתה מצליח להתחבר, אתה רואה את זה? לגמרי, כן. זאת אומרת, שמה הדרייב שלך? לחוות שמה? שאני טוב. לחוות שאתה טוב. ומה אתה רוצה לחוות שאתה טוב? בדברים שאתה חושב שאתה לא טוב. איך אתה לא טוב? מה שאתה רוצה לשפר. נראה? וכל פעם שאתה כובש בחורה, שמה אמרת, מספיק לי שתרצה אותי אפילו ברמה החיצונית, נכון? מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, מבחינתי אם היא רוצה אותי ברמה החיצונית, לא החיצונית, הפיזית, המשיכה. כן, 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 המשיכה מינית אפילו. אתה אומר, אפילו, אתה אומר, מה זה בעצם אומר? זה בעצם היא משדרת לי, תקשיב, אני רוצה אותך איך שאתה, אפילו בגלל משהו. היא כאילו אומרת לך, אני רוצה אותך. אפילו שמחה מזה שאני איתך, אוקיי? ואת זה אתה רוצה. עכשיו, אתה לא רוצה שהיא תהיה שמחה מזה שהיא איתך. אתה רוצה שמישהו יגיד לך שהוא שמח מלהיות איתך, שמישהו יגיד לך שהוא חושב שאתה טוב יותר מאחרים, כי זה גורם לך לחשוב שאתה טוב. אוקיי, אז בעצם מה שאתה אומר, לפי מה שאתה אומר, אם נניח 2,000 בחורות שאני כביכול מאחל לעצמי בחיים, אוקיי? אם נניח כל 2,000 אלה לא היו עושות אותי סקס, הן היו אומרות לי, אני מת לעשות איתך סקס, ונניח לא הייתי יכול לעשות סקס. עדיין זה היה משחק לי את אותו צורך? כן. רגע, רק אם היית משוכנע שהם גם היו עושות את זה בפועל. כי אם נגיד היית נכה, ואומרו לך, אנחנו אוהבות אותך בזה וזה, אתם אומרים, אוהבות אותי כי הם לא, כי אני לא יכול. אבל אם הייתי יכול והייתי רוצה, הם לא היו רוצות. אבל אם היית משוכנע שהם רוצות... נניח הייתי מגיע עם כל 1,000 בחורות האלה למצב. אם היית מצליח לחוות שאני מדבר איתן, והם מולי מתפשטות ואומרות לי, בוא נעשה סקס. אתה מבחינתך, אם אתה בטוח שעשית את המשימה, אתה צריך את זה. אוקיי, וואלה, הנה. בואי, אני אעשה לחשוב אם היה לי דבר כזה. יש לך, כשאתה כובש בחורה, אתה כבר לא רוצה אותה. נכון. למה? ואם אני הסכימה, הנה, יש מישהו שאהב אותי, למה נחמד עכשיו? נכון, יש לי בטלפון בחורות שהייתי איתן, ש... אתה אומר, מה, זה כבר לא מעניין אותי, היא כבר רוצה אותי, זה לא אומר כלום. אני רוצה עכשיו את זאת שלא רוצה אותי, שהיא תרצה אותי. נכון? רגע, נכון? זאת שלא רוצה אותי... בוא נחלב את זה. זאת שלא רוצה אותי ושכולם רוצים אותה, שהיא תראה למה, כי אם כולם רוצים אותה, כנראה שהיא מאוד טובה. ואם היא מאוד טובה והיא רוצה אותי, כנראה שאני מאוד טוב. כי אם זאת שכולם רוצים אותה, רוצה אותי, אז כנראה שהיא... ומה זה, מה בעצם אתה מנסה להשיג? לרצות את... מה בסוף אתה מנסה להשיג? חוויה של אני רוצה את עצמי. אני אוהב את עצמי. עם החסרונות שלי. מה אתה מבין? אני חוסך לך שנים של איסורי נפש. אני מביא לך את הבסוף. אתה רוצה, אפשר לעבור על התהליך הזה 300 פעם, וככל שתעבור עליו יותר פעמים, גם יותר תהיה משוכנע שמה שאמרתי נכון. אז אני אגיד לך, אני מבין מה אתה אומר. ואם אתה רוצה לדעת במה אתה לא רוצה את עצמך, פשוט תבדוק מה אתה רוצה לשנות בעצמך. זה יגלה לך מה אתה לא רוצה בעצמך. זהו. אני מבין לגמרי מה, אני חושב שאני מבין לגמרי מה אתה אומר. אבל אני לא מתחבר לזה מבחינה רגשית. עבורי זה כאילו... אני לא רוצה את זה, אני בכלל רוצה את הבחורה. כן, כאילו... אין, אתה רואה שדעתי מה אתה רוצה להגיד. אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. כאילו, אוקיי, לא בא לי עכשיו... אני יודע מה אתה רוצה להגיד. אתה אומר, לא, אני לא רוצה, מה אתה מזהה לי את השכל שאני רוצה זה, אני בכלל רוצה את הבחורה. מה אתה מנסה להמציא לי את זה? אני מבין שזה אומר שזה אני רוצה, אבל אני לא מרגיש שאני רוצה, אני רוצה משהו אחר. כן. כי אתה כל כך נעול על הדבר והתרגלת. אם נגיד, הבחורה הראשונה שהיית איתה, הראשונה, אתה אומר לך, תגיד לי, מה אתה רוצה? ועושה לך את השיחה הזאת אז, הראשונה, בוא נגיד שבפעם הראשונה שרצית בחורה, לא אחרי שהסתם, בפעם הראשונה שאתה קופצת לך מחשבה, אני רוצה בחורה, לא, בפעם הראשונה שאתה אומר, אני רוצה, מישהו יושב לך, למה אתה רוצה? והיית עושה איתו את המהלך הזה, אז הוא אומר, לעזוב, לא רוצה את הבחורה, בוא נשיג את זה. מה, למה אני צריך את הבחורה? בוא נשיג את זה, נכון? אבל אתה התרגלת לרצות את הבחורה, אתה כבר רגיל כבר לרצות את הבחורה, וכל פעם שקיבלת את הבחורה הרגשת טוב, אז כבר נכנס לך, כן, אני רוצה את הבחורה, כי היא גורמת להרגיש טוב. ואז יצאת מפוקוס. זה כמו בן אדם שהקים עסק, ושיש לו תוכנית עסקית, והוא נצמד לתוכנית העסקית, אבל תנאי השוק השתנו.
אבל הוא ממשיך להצמד לתוכנית העסקית, והוא מפסיד כסף. אומרים לו, אבל למה אתה עושה את זה? הוא ממש אומר, אבל זה כתוב בתוכנית העסקית. אומרים לו, אבל למה בכלל אתה עושה את התוכנית העסקית? כדי להרוויח כסף, אבל תנאי השוק השתנו. מה אתה תקוע עם התוכנית העסקית? אתה מבין? כן. כי הוא לא מאמין שאם הוא שנה את התוכנית העסקית, הוא הרוויח כסף. אותו דבר אני. אני לא מאמין שאם אני שנה את התוכנית העסקית, שאני ארוויח את הכסף הזה. זה נושא אחר. אני רק אומר שכבר שכחת לא, שאתה לא. רוצה. אז זה נושא, זה בדיוק מה שאמרת. אמרת שהבן אדם הזה, הוא לא רוצה לשנות את התוכנית העסקית. ואני אומר, הוא לא רוצה, כי הוא לא מאמין שאם הוא ישנה אותו, הוא הרוויח את הכסף שהוא מצפה לו. זה לא נושא השיחה. אתה אמרת שאתה לא מצליח, אתה מבין את מה שאני אומר, אבל אתה לא מצליח לחוות שאתה באמת רוצה את הדברים האלה ולא את הבחורה. זה מה שאמרת. נכון. אני מסביר לך למה. כי אתה כבר התרגלת לחשוב שאתה רוצה את הבחורה, ולכן קשה לך להתאפס על עצמך, להגיד, רגע, אני לא רוצה את הבחורה, אני רוצה משהו אחר בכלל. אז אני אומר שאני חווה את זה אחרת. אני חווה את זה שאני לא רוצה, לשנות את התוכנית העסקית שלי, כי מה שאתה מציע, אני מבין נכון. אותו, אבל אני אומר לעצמי, לא נראה לי ששם יש את הכסף. אז תגיד משהו אחר, אז תגיד, אני מבין שזה מה שאני רוצה, אני באמת רוצה סיפוק, תגיד בפשיטות, אז תגיד, אני מבין שאני רוצה את הכסף. לא, אבל מה את אומרת? את אומרת, אני מבין שאני רוצה את הכסף, אני לא חושב שאני יכול להשיג את זה פה, אני חושב שאני יכול להשיג את זה בדרך אחרת יותר טוב. לא, אני חושב שאני כאילו, בחוויה שאני מרגיש שרק זה מה שספק לי את הכסף שלי, ואתה מצא לי פה דרך אחרת. לא, אני לא הצעתי לך דרך. לא. אני הצעתי לך דרך, אני אמרתי לך איך להשיג את זה. לא, אני לא. אומר ש... רק אמרתי לך, תכיר בכך שזה מה שאתה רוצה. האם אמרתי לך, תעזוב את הסקס, האם אמרתי לך, אל תרצה אותו, לא אמרתי לך, מה אמרתי לך, תכיר בכך שאתה רוצה אותו כדי להשיג משהו אחר. אני אנסה להביא לך את החוויה הרגשית שלי, תעביר. כמה שיותר טוב, כדי שאתה תוכל לעזור לי כמה שיותר טוב, זה האינטרס שלי. נניח. יכול להיות שאתה מבין יותר טוב ממני. נו, לא משנה, נו. אבל העניין הוא שאני רואה, מבין את מה שאתה אומר, אתה אומר שיש לי חוסר, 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 ובחורה אומרת לי, ובחורה גורמת לי, להגיד, וואלה, לירן, אין לך חוסרים, הכל טוב, הכל זה. ואתה אומר, אוקיי, אז במקום להשיג את הבחורה, בוא תטפל בחוסרים שלך, ותשיג את, את התחושה לא, שאתה רוצה. לא, אתה שמעת שאמרתי את זה? יש לנו וידאו, לא אמרתי את זה. אוקיי. לא, ולכן אין פתרון, ולכן אתה צריך לרדוף אחרי הבחורה. אני לא אמרתי את זה. אל תכניסי לפמילים, לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. אנחנו מנסים להבין למה אתה רוצה את הבחורה. בסדר? זה נושא שיחה.